אני אקנה לה פשוט פלאפון חדש. חפש את המטמון! בלילה אתם משנים עליי, מי אני? רגע, שנייה, חכו, אימא, אתם מהירות. אני המתנה שלך, תתחדשי. מה? זה ממש יקר. עוד מתנה. כולם לבוא לפה. תתנשקו! היום זה יום שאני כל כך חיכיתי לו. השעה עכשיו 9:30 וממש עוד מעט האחיות שלי אמורות להגיע אליי. יעל וסיוון, התאומות. ענבל בחול, אם אני לא טועה. אז ממש בקרוב היום הולדת של האחיות שלי. ב-27 במאי. והן הולכות להיות בנות 24. כי הן נולדו בשנת 2000, אז אני יכולה לדעת מה הגיל שלהן לפי השנה הלועזית. אז לכל המשפחה שלי יש פלאפונים חדשים. אם אני לא טועה, יש להם את הגלקסי S23, וסיוון עדיין נשארה עם הפלאפון הישן שלה, שנראה לי יש לה פלאפון שהבאתי לה לפני כמה שנים. נראה לי זה הגלקסי S20 אולי. היא חוסכת לפלאפון חדש, היא באמת עובדת סופר קשה כדי לקנות לעצמה דברים. ואני הבטחתי לה בתקופה שקניתי את האייפון שלי, שאני אביא לה את האייפון הישן שלי, זה שאתם זוכרים. השתמשתי בו רק לעבודה, ורוב הזמן השתמשתי בגלקסי. אני יכולה להביא לה את הפלאפון הזה, אני פשוט לא חושבת שהוא יהיה לה מספיק טוב. אולי עדיף שאני כן אשמור את הפלאפון הזה, כי למקרה ויקרה משהו לפלאפון הזה, שיהיה לי בקאפ. וגם פשוט חשבתי, למה לא שאני אקנה לה פשוט פלאפון חדש מהניילון? וקניתי לה בדיוק את אותו פלאפון כמו שלי. לאחותי סיוון גם יש ערוץ יוטיוב, אני אשים לכם קישור שלה, וגם של יעל. היא סופר משקיעה בו, וגם באינסטגרם שלה בסרטונים ובטיק טוק, ואני באמת מאמינה בה שהיא יכולה להיות יוצרת תוכן כל כך גדולה, ולאחרונה היא ממש מתעצבנת מזה שהאיכות מצלמה שלה כבר נדפקה בפלאפון, ובגלל זה אמרתי, אוקיי, היא חייבת להתחדש בפלאפון חדש. עכשיו, אני גם יודעת שהרבה זמן היא רוצה לעבור לאייפון, יש לה גם גלקסי כל החיים. תרשמו לערוץ שלה, ככה תפרגנו לה, גם באינסטגרם ובטיק טוק, כי וואלה, היא הולכת להפציץ עם התוכן החדש שלה. יעל משתפת איתי פעולה. אמרתי ליעל שקניתי לסיוון את האייפון החדש. ואז חשבנו, איך נוכל להביא לה את זה בצורה מקורית ומגניבה? בוא נעשה חפש את המטמון. ואני עכשיו רושמת להן רמזים. ובמהלך החיפושים עם הרמזים, אז אחד הרמזים תהיה מתנה לשתיהן, ויעל לא יודעת מה המתנה, וגם סיוון מן הסתם. עוד מתנה שתהיה זה ליעל, היא יודעת שיש לה מתנה, כי אמרתי לה כאילו כדי שסיוון לא תחשוד נעשה גם לך מתנה, אבל היא לא יודעת איזו מתנה אני מביאה לה, ומן הסתם המתנה השלישית והאחרונה זה המתנה של סיוון. סיוון לא יודעת שיש לה עוד מתנה, לא רק את האייפון, גם יעל קנתה לה מתנה. שזה גם קשור לאייפון. אפשר להגיד שזה מתנות יום הולדת, אבל זה כאילו לא פייר שלאחת אני מביאה מתנות שהן כאילו קטנות ויותר זולות, ולשנייה אני מביאה מתנות יותר יקרות. לפני שאתם מגיבים בתגובות איזה אחות גרועת ולמה את עושה אפליה ביניהן, זה ממש לא ככה. מי שצופה קבוע בוולוגים, אז יודע שבאמת אני תמיד מביאה לאחיות שלי מתנות, מה שאני יכולה. האמת שיעל, היא אמרה לי, לא, מיכל, את לא צריכה להביא לי כלום. ובאמת שאני לא עושה אפליות בין האחיות שלי, אתם יודעים, לכולן הבאתי פלאפונים. סיימתי לכתוב הכל, סך הכל יש כאן 15 רמזים, שזה לא מעט. חשבתי לעשות להן 24, כאילו לפי היום הולדת שלהן, אבל נראה לי זה קצת יחפור וישעמם אותן. עכשיו אני הולכת לשים את הרמזים בכל הבית. אוקיי, החבאתי את כל הרמזים, בכל רגע הן אמורות להגיע. זה הולך להיות מה זה מגניב, כי כל רמז הוא כאילו חידה, למשל סתם. אתם אוהבים להסתכל עליי כל יום בבוקר, מי אני? תנסו לנחש בתגובות את התשובה מבלי לרמות. בואו נראה אם תצליחו ב3, 2, 1. התשובה הזאת מראה, כן, טוב, זה היה די קל. חג שמח, חג שמח. האורחות הגיעו. ניקי היום ביום חופש מעבודה. סיוון מצלמת ולוג. אה, זה מצלמה שהבאתי לך פעם? מה, היא עדיין שרדה לך? אני בהלם. כן, אפילו קנתה מגן. וואי, המגן מהמם. זאת הקנון G7X. ממש סלב, כולם רוצים אותו. כן, העלו לה את המחיר. אני יודעת, היא 3,000 נראה. פעם היא עלתה 2,500, ועכשיו היא אולי זה 4,000 ומשהו. וגם בגלל הרשימות המתנה. באמת? כן. אז לא סתם הזמנתי אתכן. אז האמת שיש לי סוג של משחק מגניב בשבילכן. לכבוד היום הולדת.
קוראים לו חפש את המטמון. יא, יאללה, עשתה לי את זה שהיה שבוע. באמת, עשית לה את זה? כן, זה היה כן. ואת עשית לה גם? לא, מה עשיתי לה? כן. עשיתי לה גם. אתן מוכנות לזה? אתם מוכנים ילדים? כן, כן, קפטן. וואלה, לא ציפיתי. מה עושים? אני כבר... אני אוהב משחקים. אני כבר... אז הנה הפתק הראשון. זה הרמז, מי רוצה להכיר? אני אסביר לבלוג מה קורה פה. יאללה. היא עושה לנו עכשיו, מחפש את המטמון. זה חמוד, הנה היא מאחוריים המצלמה. והיא הגיעה לייל את הפתק הראשון. יש לציין שסיוון לא ידע בכלל שזה מה שהולך להיות. לא, פשוט ישבנו פה ואמרתי שאני אצלם. זה כזה, סיוון עושה, מה, אולי אני אצלם היום ולוג, ואני ויעל כזה, כן, יאללה, צלמי. ברוכים הבאים, ברוכות הבאות. לחפש את המטמון של מיכל, המלכה שלכם. בא לי שמקריאים ואז מבינים מה הם מקריאים. רמז ראשון, אני מכשיר ששומעים דרכי מוסיקה ורדיו, מי אני? אני יודעת מי זה. זה. זה? אני לא יודעת. נכון זה מרגיש כמו המרוץ למיליון? כן, לא ידעתי. יפה. לא, אני לא יודעת, אני לא יודעת, למה אני מכירה מתחת לרדיו הזה. אני לא יודעת, למה אני מכירה. אני גוש ענק ופרוותי, מי אני? לא, ברור. זה. זה קל מדי, מיכל, מה זה? אה, מה זה הדברים הקלים? תראי לי אותו. הנה. יפה! תורי. מה השם שלו? איך אלרו קרא לו? אילברט? גילברט. בלילה אתם ישנים עליי, מי אני? מיטה. למיטה. יאללה, נראה אתכן מוצות. פה את הכרית אולי. שימי כרית, לא יודעת. וואי, לא נעים, עד שם ארי. כן, מתחת לכרית. כרית זה הכי קלאסי, כי למה שתבלגנו את כל המיטה שלכם? חכו, זה יתחיל להיות קשה לאט לאט. רגע, סימן, אה. רוצה להקריא? יא יא! פוליט קטן בין ארי. אני הדבר הכי אהוב עליכם בעולם, אבל אני לא שלכם, אבל יש לכם מלא ממני מי אני. סטיץ'? אני... אוקיי, כן, זה סטיץ'י. הוא פה? חמוד! יפה! הנה, זה היה מאחוריו. זה היה טוב. זה היה ניגוש טוב. רמז 5. כשיש לכם צרכים, אתן הולכות עליי. מי אני? ג'ודי! מה, איפה זה? תחפשו! אני בעיקרון אמרתי את הרמז שקשור לשירותים. אז אתן צריכות למצוא את זה איפה שהשירותים. אולי זה בפח. או, פתאום זה קשה לכם? אהבתי, בא. אוי. הנה! יפה! זה היה ממש מתחת לזה שם. את רוצה להקריא? כן! יש לי עיניים שמשנות צבע, תלוי באיזה תאורה אני נמצא. זהו. יפה! בבקשה. בונה, טובה! אנחנו מכירות אתכם. אתן נעזרות בי כדי לאכול מהצלחת ואני מאוד חד בי, אני סכין כי? וואי, זה היה ממש קל. אימא, לא נעים לי עד כמה שזה קל. סכין שפה? אולי במסקור באמת. הנה. יפה, זה היה פה. איזה. תורך. יש בתוכי מלא אוכל, מי אני? זה מקרר? אולי. אולי. הנה. יפה. אני הוגעת יום הולדת לשתיכן, שמעתי שאתן אוהבות אותי, תאכלי אותי. רגע, בוא נאכל אותה. את יכולה להוריד את המגבת. זה נרשמיה. אה, את איך? זה הוגת תרמיסו. לא, מה בעל? זה קקאו? קקאו. I'm so excited. Oh my, and I just can't hide. לא מעניין. רוצות לאכול? כן. אחרי המשחק. לא, עכשיו. עכשיו, נו, עכשיו. אני חיכיתי לזה כל הבוקר. עכשיו. תראה לי גם אותה. שאלתי את מיכל אם אני רוצה לאכול ארוחת בוקר, אמרה לא, אני מחכה לעוגת. רק את עוגת. זה העוגה האהובה עלינו מאז ילדות. אימא שלי תמיד הייתה מכינה את זה כשמאז אנחנו קטנות. שמרת את כל ה... אמור להיות אחד ששניים שישרנו שם. אני הרסתי שתיים. יפה. לא, אני, אבל סיבה... וואי, זה שהיא שומרת רמזים, כל הכבוד. וואי, באמת הכנת אותי שום? כן, אני הכנתי, עשיתי מבשלים עם מיכל. כן, ראיתי שצילמת, ידעתי שזה קשור. כך, צלם. צלם אותי חותך. איך ראית שהיא צילמה? היא צילמה בקרוב, יהיה מבשלים במיוחד. אלה תסטורי לאינסטגרם, מוזמנים לעקוב אחרי באינסטגרם. ואני כזה חייב להיות קשור. כן, אז אמרתי להם באינסטגרם שצילמתי מבשלים במיוחד. אתה גם אוהב? כן. אני למעשה אתמול כבר טעמתי את הדוגמה של החלקים, והיה טעים אש. יואו. איזה חתיכה אתן רוצות? את הכל. גדולה. הכל ככה? סתם.
בוא נעשה לכל אחת משהו גדול. יש לנו חברה שלא חותכת את זה, היא לוקחת פשוט כף והיא מביאה לך כאילו כף. אה, וואו. את יודעת ככה עושים גם באיטליה. נכון, זה מה שאמרתי, כמו באיטליה. טוב, מי רוצה את החתיכה היותר גדולה? אני. מי רוצה? אז אני שמה לך עוד חתיכה. בסדר, נו. בעיקרון, אתן לוקחות את זה הביתה. מה איתו? כן, מה איתו? מה איתי? אתן חושבות שזה כאילו שלנו, זה שלכן. באמת? אני בשמחה אקח את זה. אני גם, אבל לא... אז נשאיר לו חתיכה. רק את הכלי תחזירו אחר כך. כן, ברור. אני כזה וואי, לא נעים. גם לא נראה שיש לכם הרבה כלים כאלה. לא, זה היחיד מבינות. פתאום שברות. רגע, עדיין נעשו. יקנה לכם. וואי, כמה צילומים אתה עושה לזה? כאילו זה עכשיו דוגמנית. די. אם לא ראיתם את הוולוג שהכנתי את העוגת הרמיסו, אני אעשה לכם קישור בטבעת מדע למטה, לכו לראות. יאללה, תתאמו, תגידו לי איך יצא. תעשו לחיים. טעים? בדיוק, זה רגיל. כן, טעים? רגע, זה יותר טעים משל אמא? זה מאוד שונה משל אמא, אימאלה. כי שלך קרמי ושל אמא היא... הקרם לא קרמי כמו שלך. אה, הבנתי. אז כאילו אני לא משמע את זה. מוש מוש, כמו שאתם רואים, ניקיטה מאוד אהב. זה אחד הטעימים בגלל זה. מרוב התרגשות, אני לא יודעת אם אני אצליח לסיים את זה. אני יכול לעזור לכם את רוצה. אני לא יודעת אם אני אצליח... לא נשאר זו. איך היה לכן? טעים! טעים, אני שמחה לשמוע. תבואו כל יום, אני אכיל לכן עוד מצעמים ככה טעימים. ויאללה, בוא נמשיך. אז ההמשך שלה הזה עם ההוגה היה רמז 9, בזכותי את הנקיות מי אני? מקלחת. נכון, בוא נטובות. לא לרוץ. זה איפשהו במקלחת. הנה, נו, בזה, לא? בזה של קלחת. יופי. אה, פה. מיכל אוהבת לעבוד איתי המון במשרד מי אני מחשב. מה? איך עלית על זה כזה מהר? זה כזה קל, מה יש לך? רגע, שנייה, חכו, אימא, אתן מהירות ממש. יופי. תורי. רבז 11. בזכותי הבגדים מריחים ממש טוב, מי אני? יש לך כזה של רק. חשבתי מה יש לך. שנייה. מכונה כביסה. בוא נה, אתן טובות מדי, מה זה? וואלה, מה יש לך פה? אוקיי. מזל טוב, יעלוש, אני המטרה שלך תתחדשי. תעשי לנו אנבוקסינג. סתם חיקוי, אני המקור. דרנתי בקטריאלי לתיאור הגוף. רובד את זה, אני מצליחה. יש לך פה נר מיוחד וסבון מוצק מיוחד. אוי, נראה טוב. מה זה? לא, זה לא נורא. מעניין. מכיל מיצוי של צמחים נוגדי זיהומים כמו קורלית, עלי זעה, סיבה לאלה. כן, זה אמור להרגיע כזה, הנר הזה. למה? למה אני אלרגית? והסבון מריח ממש טוב. אה, וואי, אני אלרגית לעץ זית ובוש. תתחדשי! מה הרמז הבא? יש בתוכי מלא בגדים מעני וזה אמור להיות ארון. יופה! אל הארון! בבקשה, תמצאו את זה. נו, זה קל. זה ליטר נהיה לכן מול העיניים. אני הדבר הכי גדול בסלון, מי אני? טלוידה? לא. ספה. או הספה. אולי טלוויזיה. כנראה שהספה, סיבה. אולי שולחן. לא. מה, שולחן זה לא גדול? אולי ספה. לא כזה גדול, לדעתי זה הסיבה זה פה. תחפשו, תחפשו. זה לא נפתח. אולי, השני נפתח. זה? נפתח, זה? למה דווקא הוא נפתח? אמא. רוצה לצלם לו על הוולוג? רגע, צדית הקוקו, לא. אני לא מצלמת ככה. טוב. וואו, איזה במאית. את לא מבינה איזה רע לי. אמרתי לניקיטה, השיער שלי לא מסתדר. האמת, זאת חברה אמיתית. חברה שמאירה לך, שאומרת לך אחותי. וצועק צלח. ככה תראי יותר טוב, שזה יהיה מסודר. אני אוהבת חברות שאומרות לי. מזל טוב, סיוונוש. אני המתנה שלך. תתחדשי. ואז יש עוד רמז ועדיין לא קראתי אותו. מה, יש לך את הקופסה והכל כאילו? מה זאת אומרת? זה, אה, זה קופסה של האייפון שלך, נכון? לא, זה אייפון חדש. לא. כן, זה אייפון חדש, זה בדיוק כמו האייפון שלי. בדיוק, אחד לאחד. קניתי לך את האייפון החדש, אחד לאחד כמו שלי. זה אמיתי, כאילו? כן, כן. מה, זה ממש יקר. אוקיי. את ידעת את זה? כן, כולנו ידענו את זה. ולא סיפרנו לך. מה?
למעשה, יעל ידעה לחפש את המטמון. מה, אני מרגישה רע על הסבון שלי. זה לא באמת קשור ליום הולדת שלכן. זה כאילו, זה סתם תכננתי להביא לך את זה מלא זמן, וסוף סוף הייתה לי את ההזדמנות, אז זה היה תירוץ כאילו. אני בשוק. כן. קניתי את זה לפני איזה חודש, משהו כזה. זה פשוט ישב לי בבית. תקשיבו, אני בשוק. אני לא ציפיתי שמישהו יקנה לי, כאילו, טלפון. אני מזל מצפה דברים כאלה, חשבתי כזה, תביא לי את הישן שלו או משהו. נכון, אבל לא רציתי להביא לך את הישן. או כאילו, לא יודעת, אבל כאילו, אני בשוק. תתחדשי! ויש לך גם את המתן. תודה, בכיף. מה, זה מטורף להוציא ככה על מישהו כסף נשבעת? אני מזה, כאילו, זה מזה לא ברור מאליו בעיניי. ברור, אני מזה לא. גם אמא ואבא לא מצפה שיביאו לי דברים כאלה. יש לה דמעות בעיניים. אני בשוק. מה, זה בשוק. לא, יש לציין שבגלל שאת אחותי אני קונה לך, אני לא חושבת שהייתי קונה דבר כזה לכל אחד. זה יקר, אני כאילו, זה לא בוחר. זה אבא הביא לי רכב בסדר, אבל... יותר שווה. כן, את אחותי, את לא, אמא שלי, זה לא ברור מאליו, בקיצור. ברור, ברור. וזה מגיע גם ממתן, אם את רואה. אני בשוק. זה טייפ C בעכשיו. יש לך... רגע, ולא סיימנו לחפש את המטמון, יש המשך. אני לא ציפיתי, וואי, אני באמת בשוק. בואי תקראי את ההמשך. את רוצה שנייה לעשות אנבוקסינג לאייפון שלך? אני לא יודעת מה לומר. אני לא אמיתי. רגע, את אוהבת את הצבע? כן, מה אכפת לי? לא, חשבנו אולי את רוצה שחור. אני אוהבת שחור, אבל זה יפה גם. גם מה אני אגיד לך? אוי, לא קנית לי שחור. את חושבת שאני אתלונן על זה? יש לי אבל חדשות רעות. אני הבטחתי לסיוון, בגלל שהיא אמרה שהפלאפון שלה, כאילו, האיכות כבר לא טובה, הבטחתי לך את האייפון הישן שלי. את לא תקבלי אותו, וגם את המצלמה. זה רק כדי שלא תקני עד שאנחנו... אין לי צורך. תקשיבו, היא ממש הייתה קרובה כבר לקנות. אני כאילו אמרתי, מה, אני כבר קניתי? שאת האיכות שלי כבר לא אותו דבר, וזה נראה לי פוגע לי בתוכן. כן, אז עכשיו חברים, אתם רואים את הוולוג שעכשיו יעל מחזיקה? תגיבו בוולוג של סיוון, תתחדשי. יעל, איך את עם זה? דיבה. עם זה שיש לי אלפון. אני הייתי בעד, דיברתי על זה. ליעל גם יש פלאפון חדש. יש את אלפון טוב. יש לי אייפון. מה, אבל איך משתמשים בזה? איך מחליפים סים? איך עושים הכל? חרצה, אנחנו נהיה על הכל. טוב, נעשה את זה. הנה, אני רואה. יאללה, תעשי את ה-ASMR. מה, אני אמורה לפתוח את זה כאילו? כן. יואו, אני בשוק. אני אקנה מגן, מגן מסך וכאלה, זה חשוב. נכון, כן. יש לך גם כבל. אופסי. ויש לי גם בית. ייי! אוזניות יש לך, נכון? יש לי את ה... זה מתחבר, כן. יש לך בת? מהמם, זה מתחבר. עכשיו יהיה לך תוכן מושלם, תוכלי להמשיך לעלות ולהצליח. אני בשוק. זה טוב, אני אוהבת שלא עלית עלינו. אני בשוק. רואה שלא? לא חשבת, כאילו, למה שמישהו יקנה לי טלפון? מי חשבת שאני קונה טלפון, אמרתי לך. לא חשבתי לרגע שהיא תחשוד, אבל אני ויעל כל הזמן התכתבנו, במשך איזה חודש התכתבנו על זה, ופחדתי שבסוף תקריא לה את ההודעות או משהו כזה. לא, אני לא נכנסת לטלפון. ממש אהבתי את הרגע שכאילו פתחת את הקופסה וחשבת שזה סתם קופסה של הצעה ישנה. כן, זה ישן, שהיא פשוט שמה את הקופסה, כאילו. כן, כן. אין לי ציפיות. באמת, אני אומרת לך, אני לא ילד קטן בן 6 שמקבל אייפון כל החיים שלו. את יודעת, כאילו... האמת שאני ממש ידעתי שהיא תגיב ככה, כי אני מכירה את סיוון ואני יודעת שהיא מעריכה דברים ממש. האמת, פחדתי שתכעסי עליי. כי כשאת אמרת, אוי, זה ממש יקר וזה, אמרתי, אוי, עכשיו היא לא תרצה לקבל את זה. ואם לא היית רוצה לקבל את זה, אני הייתי... ברור שאני הייתי מתעצבנת. כאילו, אם לך תיקח. בשוק, מה? לא, כאילו, אין לי מה בוא תגלי והגלקסי שלי. גם הפלאפון שלך גם חדש. שלי שאלה כבר, יש לי אותו, אני אוהבת אותו. כן? אני סבבה, אני אוהבת את זה. ואיזה גלקסי זה? אולטרה 23. מה הרמז הבא? דרכי אתם מחממים מאוכל, מי אני? מיקרוגל. יפה, לכו. למה דווקא מיקרוגל? אולי תנור. נכון, אולי זה תנור. אולי קיריים. לא. נראה לי שמיקרוגל. כן. טובה. רמז אחרון. נפגשנו במקום לא שגרתי ואני יותר גדול, מי אני? נפגשנו במקום לא שגרתי ואני יותר גדול, מי אני? וואו, זה אחד קשה. וואו, זה קשה. למה את משחקת אותה, מיכל? את המצאת את זה. כאילו את לא יודעת את התשובה. אני לא הייתי על זה, מה זה? האמת שזה ממש קשה. אני לא מגלה. מצידי נשב כאן שעה עכשיו. זה לא אתה. אני כבר הייתי. כאילו כן גדלת מאשר נפגשנו. גם נפגשנו במקום די שגרתי, בבית שלכם.
מה, מה את אומרת, יעל? מה זה יכול להיות? לא לגלות, די, זה מעניין אותי. אה, אני ויעל נפגשנו בבטן. יופי, ואני יותר גדול. יעל יותר גדולה. נכון. הרמז הבא הוא למעשה עוד מתנה. וואי, עטפת לה יפה, אני לא עטפתי. אני ממש לא... אפילו שמה לך פפיון. אני יודעת מה יש בפנים. זה נראה כמו קופסות גלידה. יאה, מגן. אז אני רואה כמו המגן שלך. פה יש לך גם אחורי. יאללה, פתחי את זה. איזה מגנים קנית לה? גם ג'ל וגם זכוכית. למקרה שהיא... מה שהיא יותר בעדיפה, מה שיותר... אז יש לך עכשיו גם מגן אחורי, גם מגן קדמי, וגם מגן החלפה למקרה ויארס. אוי, הוא עושה לי שלום. או, שלום. פתאום זה כזה... נראה לי שהוא יתאים. כן, זה חייב, זה תואר. אה, זה מתנת סיום תואר, שם לו. אה, סיוון מסיימת את התואר עכשיו. כן. בעוד חודש. כן, מזל טוב. היא כבר סיימה בתכלס. את יכולה לגלות להם במה? למדתי משפטים. וואו. איך למדת מורידה? לא מורידה. אם אתם צריכים מישהי למשפטים... יש זמן. כן. יש לי התמחות לעשות. כן, קיצר, סיוון מצוב, העורך הדין. וואי, אני בשוק שיש לי אייפון. זה כזה זוהי, כאילו... כל החיים היינו עם גלקסי. נכון. מעניין איך אני עם זה. סיוון מעבירה עכשיו את הפלאפונים, מעביר נתונים. הגלקסי שלך ענק, ואז האייפון קטן, זה הפרו. הוא נראה מה זה טוב. זה ממש אסתטי שהוא לבן. זה טוב שזה קטן. היה לי קצת קשה עם הגודל שלו לפעמים. סיוון מנסה את הסירי. נא לומר, היי סירי, תפעיל לי הוראות הגעה הביתה. היי סירי, תפעיל לי הוראות הגעה הביתה. אז יש לי עוד הפתעה בשבילכן. אנחנו הולכות לאכול! על חשבוני. עוד משהו על חשבון מיכל. אני יודעת שמן הסתם סיוון מאוד אוהבת סושי, ויעל לא אוהבת סושי. את אוהבת כזה ראמן, דברים כאלה. היא אכלה סושי והיא לא היה טוב אחר כך. הייתי בשירותים אחרי זה. אז נלך למסעדה אסיאתית? כן, אין בעיה. איזה שתרצו. עוד 150 מטר. אמרתי כולם לבוא לפה, מיאו! למסיבה של השמחות, מיאו! אנחנו סופר רעבות, השעה עכשיו עוד מעט 3. אוקיי, את מהחברים האלה שכל משפט שאומרים הם ישר שרים. תגידי יעל, בת כמה את? לא, אני לא באמת עושה את זה, אבל... אוקיי. אז... 24 עוד שבוע! בדיוק, את מכירה את זה שאת לא תגידי 23, תגידי 24 עוד מעט. עוד שבוע, ברור, מה אני... שתגיעו לגיל שלי, כשישאלו אתכן בנות כמה אתן, אתן לא תגידו עוד מעט אני 30, אתן תגידו אני בת 29. אני לא מחפשת להיות גדולה בכלל, פשוט זה אשכרה האמת, אני עוד שנייה, כאילו לא בת 23, אז למה שאני אשקר? לא, ברור. זה לא שקר, אבל... אבל אני מעדיפה להגיד תמיד את הגיל האמיתי, מבלי להגיד 29 וחצי או משהו כזה. וואי, מי אומר 29 וחצי? נכון, עד גיל 20 אומרים. כן. איזה מוזר זה, אני ב-22 וחצי. אני בת 11 וחצי. כן, היינו אומרות את זה. אני בת 3 וחצי. וואי, תמיד ששאלו אותי בתור ילדה, הייתי אומרת את הוחצי, למה זה היה מה זה קריטי. כי אתה רוצה להיות גדול, אתה רוצה להרגיש גדול, ואז כשאתה גדל, אתה כבר, זה לא אכפת לך. כן. נגיד, היו שואלים אותי בת כמה, את הייתי אומרת, אני בת 8 וחצי. את בת 8? לא, אני 8 וחצי. כאילו, איזה קריטי זה. לא, שנייה. 9 היו. אל תשכחו להירשם, להפעיל את הפעמון, לתת לייק, להשאיר לנו תגובה, לענות לנו על השאלה הבאה. בעוד כמה שנים אתם תהיו בני 24. ואם כבר הייתם בני 24, אז לפני כמה שנים הייתם בני 24. בוא נראה אם תצליחו לנחש עליי, מתי הייתי בת 24. 5 שנים. נכון. לפני פעם אחרונה אני הייתי כאילו זה חוזר על עצמו. יכול להיות שיהיה לי עוד גלגול, ואז אני פתאום אזכר במיכל של פעם. וואי, זה מגניב. ראו לי בטח... בטי. ואני זכר, וואי, פעם הייתי יוטיוברית. I was a YouTuber in my past life. יאה, אני אמריקאית? I don't know, maybe you will be friends. או, וואו. הגענו לאכול. I'm so excited. אז אני וסיוון חולקות סושי עם סלמון, שזה ליטרלי אהבת חיינו. באתי לומר סיוון. זה, אני סיוון 2. כן, זאת סיוון 2, שם לו. יעל. אוכלת את זה, מה זה נודלס עם בקר. יש כאן גם אגרול. וגם ברופחה בעוצמתו. וגיוזה. ופגשנו עכשיו מלא צופים סופר חמודים. אז אם אתם רואים אותי, וואלה תבואו, תגידו היי. כי זה באמת מרגש, היו כאן כמה שממש ריגשו אותי עם התגובות שלהם. תגידו היי! פגשתי כאן צופות חמודות. Step 4. Everybody just do your thing. Wake up. Wake up.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. יוזי, יפה זה שרואים את הדגלים. בוא ננסה את האגרול הזה. מה יש בפנים? ירקות. אני לוקחת את החסה, יש פה רוטב, טיפה פיקנטי. את אוהבת חריף. אני שופכת קצת לבפנים, פטרוזיליה, חריף, אחד, כי אני לא רוצה להישרף פה מחריפות. ואת האגרול, וככה אני מסובבת. מוכנות לקראנץ', זה הכי כיף. והירקות ממש טעים. אנחנו שבעות ומרוצות בדרך הביתוש. יש כאן אורח שלא שמתי לב לקיומו. שלום חיים. איך קוראים לו? פאו. ביי בנטי. פאו פאו. מה, יש לו חברה? הם לא חברים, הם אחים. הם אחים? בסדרה הם לא אחים, הם אהבים, אבל בחיים הם אחים. אוקיי, אבל הם בני זוג, תתנשקו. לא, לא, די, מיכל, לא. תתנשקו. מיכל. אחים. בסרט. מה קורה? מה נשמע מתוק? בסדר, אני שבע. יופי, אכלת לנו את כל האוכל. פאו. די, היא מוציאה אותי רעימה. תן נשיקה. לא, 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 פאו, לא, לא, לא. הוא נותן לה. אני בהלם, איזה בוגד. אימא לך, חצוף. אני ממש לא מפעילה את הראש שלו. וואו, את לא מפעילה את הראש שלו, לא, את לא מזיזה אותו, יש לו חיים משל עצמו. זה נכון. גם אתם אוהבים את סטיץ' ברמה כזאת, כמו שהן אוהבות. יש אנשים שכל החדר שלהם זה סטיץ'. אנחנו קצת באופן בריא. אני מרגישה שאנחנו לגמרי באופן בריא. איך אתם באופן בריא? יש לכם 20 בובות של סטיץ'. א', אין לנו 20. מה, 10? 16 בובות של סטיץ'. יאללה, אתן מכורות, די. I wanna be the greatest. Everybody on the face shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way. וואי, היה לי יום מה זה מושלם. היה לי כל כך כיף עם האחיות שלי. אני גאה בעצמי שאחרי זה הלכתי להתאמן. למרות שהיה לי יום עם מלא עשייה, אבל עדיין היו לי אנרגיות ככה להתאמן. תמיד הימים האלה שאני מעבירה עם האחיות שלי, אז אני מבינה כמה שזכיתי בהן. הן המתנה הכי גדולה שקיבלתי בחיים שלי. פשוט תודה שיש לי אותן. אז באמת, אל תיקחו שום דבר כמובן מאליו בחיים האלה. למדנו את זה כל כך טוב בשנה האחרונה. אז אם הגעתם עד לכאן, אז לכו לאח, לאחות, אמא, אבא, מי שיש לכם בחיים. ווואלה, תגידו לו, שומר? בוא נצא ככה לאכול איזה משהו טעים, רק אני ואתה. תעבירו ככה זמן, איכות ביחד, למה זמן טס, עובר מהר, אנחנו גדלים, לאט לאט, אנשים בחיים שלהם, עבודות, תעסוקה, אין זמן, מתבגרים, ילדים, עניינים, ובסוף אנחנו מאבדים את עצמנו. וואי, איזה עמוקה נהייתי. קיצר, מקווה שנהניתם מהוולוג, נשמות שרופה עליכם.